אז אפשר להסתכל על הנושא של השיפור החיים בעולם בשתי קבוצות. אז קבוצה אחת זה נושא של מסע מתן ומדיאשן, תיאום בין אנשים וגישור בין אנשים, כאשר יש לנו פרויקט שמנסה לבנות מערכת שתעזור לאנשים להגיע להסכם. I understand that the two of you have been having a conflict and have been unable to resolve it. Please go ahead and begin discussing the situation. I will send suggestions throughout your discussion. עוד תחום שעכשיו אני מאוד נכנס אליו, וזה בשיתוף פעולה עם, בייחוד עם בית חולים תל השומר. כיום הבעיה היא, אנשים חיים יותר שנים, ברוך השם, כן? אבל הם גם יותר חולים, כי ככל שאתה מערכת החיים, יש הרבה יותר אתגרים שאנשים מתמודדים איתם. אין מספיק רופאים, אין מספיק קלינאיות תקשורת, אין מספיק פיזיותרפיות. האם אנחנו יכולים לסייע ולהחליף בחלק מהתפקודים את הרופא או המרפא בעיסוק או הקלינאי תקשורת בעולם? זה איך אנחנו יכולים להשתמש במערכת ממוחשבת, לעזור לאנשים שיש להם בעיה נוירולוגית או בעיות אחרות. זה מאוד קשה. איך אתה נותן חיזוקים חיוביים כדי שאנשים, ואיך אתה עושה את זה בצורה שיהיה מותאמת לבן אדם ובצורה ממוחשבת כדי שזה יעזור. עוד פרויקט שקשור, כל נושא הקואוצ'ינג, כן, של האנשים להגדיל את נושא הפעילות הגופניות, להקטין אישון, לאכול אוכל בריא. יש כאן מקום למערכות ממוחשבות שיעזרו לאנשים לשפר את איכות חייהם. מה שאנחנו לא יודעים לפתור היום, זה איזושהי מערכת שתהיה אינטגרטיבית, שהיא תוכל לעשות הרבה דברים בלי שאני אצטרך לשבת ולפתח אותה מראש. מה אני רואה בחלומי? יהיה רובוט שיסייע לזקן. והוא לא רק יזכיר לו לעשות משהו, או הוא לא רק יגיש לו קפה בבוקר, אלא הייתי רוצה שיהיה איזשהו רובוט שיוכל לעשות איזשהו מכלול. אני הייתי מאוד מאוד רוצה שנוכל לבנות מערכת מחשב שתשב על רובוט, שתוכל לעשות הרבה הרבה משימות וללמוד תוך כדי האינטראקציה. אני חייבת להגיד שאלה שדיברתי על זה פעם, בבית ספר תיכון, שאלה אותי הבחורה, רגע, ומה עם הקשר האנושי? אז אני לא רואה את הרובוט שמחליף את הקשר האנושי, אבל הבן אדם והרובוט יעבדו ביחד לסייע במשימות שאם, כמו שאמרת, הגידול באוכלוסייה ובמחלות וכו', ביחד הם יוכלו לתת שירות מאוד טוב לאנשים.